בוקר טוב, בוקר טוב. בוקר טוב, בוא נוציא את הגמל לטיול, בוא. כן, יאללה. שנייה. קדימה. נו, איך אתה בינתיים בסדר? אני בסדר. או, מה זה? זה כפר. כן, בוא נראה יש פה אנשים. יאללה. מי אתם? אני ירין. אני יור. יאללה, כנסו. הנה זה המיטות, עוד ישנו. יש כאן... אני יכול להוסיף את המיטות שלנו? כן, אפשר? תראה, שמחה. רוצים קצת אוכל, אתם רבים או משהו? לא. חשבתם שזה הכל? ממש לא. אנשים נחמדים, קרייזי. כן, צודק. יאללה, בוא נלך למסע לשם. אתה רואה גם אתה רואה שם את זה? איפה? בבית. כן, מה זה? כמה בתים יש פה? יודע מה? בוא ניכנס הביתה ובוא נראה אם יש אנשים. כן, בוא. רק כמו וילה. אני חושב אנשים בתוך. דרך החלון. מי אתה? מי אתם? וואו, כמה אתם? מי אתם? אומייגאד, רגע, וואו. רגע, אנחנו יכולים להיכנס לדבר איתכם? כן, בואו. כן, ברור. אוקיי, אנחנו נסביר לכם מי אנחנו. אני אורן. ואני קרייזי. מי אתה? אני נווה. אוקיי, ומי אתה? איתי. ומי אתה? אני סוויס. אוקיי, ומי אתה? אני עומרי. אוקיי, נעים להכיר אתכם. אתם רוצים לבוא אחרינו למסע מסוים? יש שם עוד אנשים. כן. אוקיי, בואו. כן, ברור. בואו. כנסו. אף פעם לא ראיתי את המקום הזה. לא ראינו את המקום הזה אף פעם. אוקיי, תקשיבו, אני אסביר לכם מה קורה כאן. אני וקרייזי מגיעים ממדינה בשם מיטיק SMP, שמעתם? האמת שאני די מכיר את המקום הזה. וואלה. רגע, חכו פה שנייה, קרייזי, בוא רגע. אוקיי, הם לא שומעים אותנו, יש שם את ירין הזה, והוא אמר שהוא מכיר אותנו, מה? אולי... לא זוכר כל כך, כאילו, אני זוכר שעת פיצוץ, בנינו את הבית, וזהו, יכול להיות שהוא גם קשור לזה? נכון, עכשיו נזכרתי, שהיו איתנו. בוא. ירין, אנחנו צריכים אותך רגע לשיחה. כן, ירין, אנחנו צריכים אותך, בוא. מאיפה אתה מכיר אותנו בדיוק? איך נקצת? האמת שאני שמעתי עליכם פעם אחת. אני גם גרתי שם. אתה לא הגעת לפה מפיצוץ או משהו? האמת שכן, פעם אני זוכר שאני גרתי שם, ופשוט יום אחד היה פיצוץ. איזה ירין? מיץ ירין? כן, אתה מכיר? ירין, זה אנחנו! מר קרייזי פליי ואורן. וואו. המנהל של מיטיק. באמת שרדתם את הפיצוץ אז? שמעתי ששרדתם. וואו, גם היה שם עוד מישהו שאיתנו היה. כן. אז גם נקרא לה. אור, בואי, אני חייב אותך דחוף, בואי. אוקיי. את הגעת לפה גם מפיצוץ? אני לא כל כך זוכרת, אבל נראה לי שכן. כאילו, אני זוכרת אני כאילו לא זוכרת, אבל בפעם האחרונה שאני זוכרת משהו שהייתי כזה במדינה, לא זוכרת את השם שלה, בפיצוץ ענק, וירין היה שם גם. עוד כמה אנשים לא זוכרת. זמן הארץ הזאת, נראה לי כבר לא קיימת. כן, זה היה ממש מזמן. רגע, עצרו הכל. אנחנו מלא אנשים, נכון? כן. אתם חושבים על מה שאני חושב? אם אתה חושב על מה שאני חושב. נחזיר את המדינה מחדש. נכון, נחזיר את המדינה. נחזיר את המדינה מחדש. מיטיק עונה שנייה, חבר'ה. כן. בוא נודיע להם. אני נודיע להם. תשבו. אני יכול להודיע להם.
שבו ירין ואור. אוקיי. אני רוצה להודיע לכם שאני ואורן רוצים... התקבלתם לעונה השנייה של מיטיק SMP! חשבתם שזה הכל? ממש לא.